יש את החרדה הזאת בפנים. אולי אני השני. מה לא בסדר בי? בואו נרגע, ננשום עמוק. טיפול פסיכולוגי לא בהכרח אומר שמשהו לא בסדר. אם כי בדרך כלל זה כן אומר את זה. אבל בכל אחד ואחד מאיתנו יש משהו לא בסדר. וזה מה שהופך אותנו לנורמליים. אז גם את הסוף של הכל, כי אם אני אעשה הכל קורה. הכל בסדר. אהלן. היי. אני יושב בנוח, אני רואה שהבאת הכיבוד. כן, אני רואה סוף של בירה. אתה יודע מה אומרים אצלנו? סוף זה תמיד התחלה של עוד טיפול. סוף זה תמיד התחלה של משהו אחר. או, יפה מאוד. צודק. צודק. מה שמך? עוז מלול. עוז מלול. כן. כן, עוז. אתה מרגיש בנוח? החולצה הזו קצת צמודה עליו. אתה מרגיש שהחולצה לא קצת עליך? אתה הרגשת את זה בבית כשלבשת אותה? זה יותר חולצה הנקייה היחידה. עוז, בן כמה אתה? אם מותר לשאול. 35. ינואר 77. ינואר 77. כן. זה לפני השלום ממצרים או אחרי? אחרי השלום, 181. אין לי מושג, אני מנסה לזרום איתך אסוציאטיבית. לא לימדו אתכם באוניברסיטה של פסיכולוגיה. האמת שאני למדתי בווינה. ההיסטוריה שלנו קצת אחרת שם. כן. עוז, תגיד לי משהו, שאלה שככה צצה לי בראש, out of the blue. Okay. איך יכול להיות שבחור בן 35, כמוך, okay. נראה לי בחור מהוגן למדי? Okay. איך זה יכול להיות שאין לך חולצה נקייה אחרת חוץ מהחולצה הזאת? מה מסקרן אותך? כי עברתי לדירה חדשה, ולא העברתי את הבגדים. וכמה זמן גרת בדירה הקודמת לצורך העניין? וואי, אני לא יודע, זה איזו בירה בחולון, שעזבתי, לא יודע, כמה חודשים גרת בחולון? לא שאלתי אותך, אני הגיתי, כמה חודשים גרת בחולון עם שלוש נקודות אחרי זה. אתה יודע, זו שיטה כזאת, לכאן, אני חוזר אחרי המשפטים שאתה אומר. אני שונא את זה. כן, אני לא באמת משתמש. רוצה שתהיה מודע. הכי טוב שאתה לא מהפסיכולוגים ששותקים. אני עזרתי איזה שלוש פסיכולוגים בגלל שהם שותקים. אז מה, יש לי קטע כזה שאני רוצה, אני מתעצבן. אתה מתעצבן. אני אוהב, כאילו, יש לי קטע של עצבים. ומה זה מתבטא? שאני אוהב להתעצבן. ואני עושה הצגות, כאילו, אני מתעצבן. זה מפריע לך, עוז? לא, כאילו, אני עושה את זה, כאילו זה משחק. אבל אחרי זה, אני עושה את זה באופן כל כך אמין, שהגוף שלי באמת מתעצבן, כאילו, ולבין וזה, ואחרי זה זה לא נעים. יש פה סוף של כל... זאת אומרת, זה לא תודה, אני לא שותה קולה. זאת אומרת שאתה מתחיל את זה בתור משחק, כי זה כיף לך לעשות את זה, כן. אבל אחרי זה זה הופך להיות משהו מאוד מאוד אקסטטי ועצבני, שאולי כן. מפריע לא לך, אולי לסביבה. גם אתה שמת יד בין הרגליים.
זה נעים לי. זה מעצבן אותך? זה מטריק קצת, כן. זה יכול לגרום לך לאיזו תגובה בלתי רצונית עכשיו? לא. מלחיץ אותך להיות פה בתוך המקום הסגור הזה? האמת שלא. לא מלחיץ אותך בכלל. אם כך, עוז, הסיפור הזה של העצבים לא באמת מפריע לך, נכון? האמת שכן. זה מפריע לך? למה זה? אתה מרגיש שזה מגביל אותך בהתנהגות היומיומית, גורם לך אולי לאיזה חוסר תפקוד חברתי או משהו כזה? לא, זה מושך אותי, זה מעניין אותי, ואז אני עושה את זה, זה כן, ואז אחרי זה כאילו יש מין רעש של אדרנלין, כאילו שיורד אחרי זה שעה, שעה וחצי, וזה מעניין לי. לא נעים לך הירידה של האדרנלין? לא, הזמן שזה יורד זה טוב, אחרי ירידה זה טוב. אולי כבר לא נעים. זה לא נעים לך. למה אתה חושב שאתה בכלל צריך את כל הסיפור הזה? אתה יודע, רוב האנשים קמים בבוקר, מצחצחים שיניים, הולכים לעבודה, חוזרים, רואים טלוויזיה והולכים לישון. למה אתה צריך את הרש של האדרנלין הזה שאתה מתאר, רוז? זה מעניין. כאילו זה כיף, זה מעניין. אתה אוהב את זה? עוז, במה אתה מתעסק בחיים? אני מורה לפיסול. אתה מורה לפיסול? כן. אתה גם פסל? גם. כי זה לא תמיד בא ביחד. מעניין שהגדרת את עצמך כמורה לפיסול. אני מורה, כאילו מזה אני מתפרנס. אתה חושב שממה שאתה מתפרנס מגדיר אותך? מה? אנשים יוצאו פה, אנשים... מה אני עושה בחיים ואני עושה... זה השאלה היא מה אתה עושה בחיים זה דבר כלל, מה אתה עושה בחיים, מבין את השאלה הזאת. שאלה של דודו, זה מה ששאלה. דודה? אני סוג של דודה, כן. אתה יכול להתייחס אליי בתור דודה. אהבת את הדודה שלך, עוז? יש יותר ויש פחות. יש דודה שאהבת יותר ודודה שאהבת פחות? כן. עד כמה אהבת יותר את הדודה שלך? אני ממש אוהב אותה. אתה נמשך אליה? מה? נמשכת אליה אי פעם? לאף אחת מהדודות. לא.